ועכשיו לעניין אחר, אחד המרכיבים הגדולים של האווירה בחדר הוא האור. אור יכול לתת לנו אווירה רומנטית, אווירה חמה, להעמיק את החלל ולהדגיש את המבנה האדריכלי. ענבל מרטין הלכה להאיר את פנינו בעולם עיצוב התאורה. שלום ענבל. מה העניינים? מה שלומך? בסדר גמור. איך אני יכול לעזור לך? היום הגעתי ליועץ תאורה על מנת לעבור איתו על התוכניות של הבית. הבית הוא מודרני עם תאורה מינימליסטית. הרצפה בבית היא שחורה. על מנת להאיר אותם אני רוצה להגביה את הקירות על ידי אלמנט של תאורה. כל החלל של הסלון זה חלל כפול, שבחלק הזה יש לנו גלריה. אני רוצה משהו אחד שמאחד בין החללים וגם מאיר בצורה הנכונה ביותר. אדריכל תאורה הוא מעצב אור שנותן פתרון לבעיות אור לפי קונספטים ועיצובים של האדריכלים ושל מעצבים. אני מאוד אוהב את הקונספט שאנחנו לא רואים את המקור האור, שאנחנו משחקים רק עם תעלות, שבתוך התעלות אנחנו יכולים לשלב גם את המיזוג. מה דעתך שהפרט נצבע אותו בשחור כדי לתת לו תחושה של אינסופי, שאנחנו לא רואים את המקור האור, ואנחנו מקבלים רק את התחושה של פרופיל בצבע שחור. אוקיי? זה עובד לי טוב עם הרצפה, גם הרצפה פה שחורה וגדולה, זה עובד יופי. אז בחרנו למעשה פרט תאורה בצבע שחור כמו הרצפה, כאשר הפרט הזה בחלל הכפול הוא רחב יותר, ובגלריה הוא הולך ונהיה צר יותר בהתאם לכמות האור הנדרשת. אותו אפקט חוזר על עצמו גם באזור של הסלון, שם אנחנו רואים תאורה בתקרה שלמעשה יורדת לתוך קיר ההפקה. הקיר ההפקה מחבר אותנו למעשה לגלריה, הוא חלל כפול, שגם הגוף תאורה חוזר על עצמו בגלריה. בואו נסתכל על כמה אופציות שאפשר לייצב החלל עם הפרופיל שדיברנו. אדריכל תאורה הוא סוג של במאי, הוא מתכנן סנריו, הוא בעצם משחק עם אפקטים שונים, הוא מחפש את הרגשות. יש אפשרות אחת שאפשר לעבוד איתו, שזה הפרופיל רחב, ואחר כך הוא נהיה יותר צר. הוא פרט מאוד מאוד יפה, פרט ארכיטקטונית. אנחנו רואים רק את המקור האור ומשחק של אלומות אור. מה שיהיה כאן זה יותר קווים ישרים כמו כל הבית. המקור האור היחיד שאני אראה זה יהיה בפינת האוכל, שם אני רוצה גוף יורד. הפילוסופיה שאני ממליץ לך היא בעצם לעבוד רק עם משחק של אלומות אור, משחק של אור בצל. לבית כזה שיש לה גובה עצום, אז זה ייתן לנו תחושה של עומק. התאורה היום היא תאורה גרפית, היא עובדת על קווים ישרים. ביניהם אפשר לשים אלמנט מעוגל שמחבר בין הקווים הישרים. לא רואים את מקור האור. בשלב הראשון זה להבין את הראש של המעצב ושל הכוח. תאורה נכונה משנה את כל האופי של החלל. הפרויקט שלנו יתבצע על פרופיל מעוגל בתקרה וממשיך על פרופיל מעוגל גם על הקיר. הקשר בין הפנים-החוץ מאוד מאוד בולט פה. תאורה נכונה זה כמו בושם, זה משנה את האווירה, זה משנה את האפקטים, זה משנה את הרגשות. וברגע שאתה עובר לחלל אחר, אתה מקבל תחושה אחרת. התאורה היום היא אומנות בפני עצמה. מגיעים ליועץ תאורה כבר בשלב התוכניות, על מנת שהוא ייתן לנו את הטיפים הנכונים, שנשלב את זה בתוך הבית.